זה אוהב את הרוב. אז תקשיבו, המשותף עם כל האהבה לכל הבנות האלה, הן מאוד יפות, מאוד מצליחות, והן מתחתנות עם גם מיליונרים. let's face it, אנשי עסקים. לא, והם כשאני סוג של עדי קייפמן, אין לי מה או לחפש ירון בסיפור הזה. סרסנו, אין לי מה לחפש. אז אולי זה כבר לא משנה הגיל, אבל אם אנחנו מסתכלים על רגע, הבייס... את רומזת פה שאליהו בוזן הוא מיליונר? אני לא אומרת, לא, אבל אל תשכח שאצלם זה אחרת, המציאות לא שלך. שמעתי את התשובה. הם הכירו באח הגדול. אני שותקתי, מותק. סתם, המערכת יחסים שלנו זה כאילו מערכת יחסים של 10 שנים של זוג אחד. אבל תקשיב, מה שקורה באח הגדול... בגלל מה שעברתם באח הגדול, אתם חיים בתוך האח הגדול, אבל עוד משהו, נכון, עוד משהו, אבל גם שצריך לציין זה שכל האנשים שציינת כאן, בעצם אנשים שהגיעו כבר לאיזשהם יעדים בחיים שלהם. הם מצליחות בחיים שלהם. הם חיישו את עצמם באיזשהו צורה. אסתי היא לא עוד בחורה, היא בחורה שכשהיא הגיעה כבר לגיל 20, אני מכיר אותה מגיל הסתכלה על הרזומה של מישהי של בדיוק, בת והיא 30. חיינה בת 22. גל גדות הגיעה לרזומה מטורף, היא הייתה מלכת יופי, כיכבה בטלנובלות, הגיעה לסרטים, הכל. אז המסע שהם עברו בגיל נורא צעיר, אוסמן כנ"ל. אני יכול להגיד לך ממקום אישי שלי, שלכל מי שיש קריירה, שהוא עסוק בה מאז שהוא ילד,